מזכרת ימו האחרון בארץ ישראל. למה תתגעגע בארץ? יש הרבה דברים. הרבה מקומות. הכי חשוב זה המשפחה, החברים. משפחה? תגעגע במשפחה? כן. מזכרת הרי התמונה, נכון? מהיום האחרון? מה, שתסתכל על התמונה, מה אתה רוצה לזכור? לזכור אתכם. לזכור אותו. לזכור את הארץ, לזכור את החברים. ונגיד אם אני עכשיו מסתכל על התמונה, אני לא מכיר אותך, מה אתה רוצה שאני אראה בתמונה? שתהיה אותי. אותך? מה זה אותך בעצם? לא יודע. תקשיב טוב, אני מבין דברים כאלה. הוא מתכוון שהוא... רואים אותך בתמונה, כאילו עכשיו... אני מבין, אני מבין מה הוא מסתובן. רואים, אני עכשיו, כאותו בן אדם עכשיו במולך, אני רואה אותך, תסתכל עליי, אני רואה אותך שאתה בן אדם כועס. יש לך כעס בלב באמת, ואתה רוצה לצאת לחול מהכעס וכמו בורח מהעולם אחר, בורח מהעולם והולך לעולם אחר. לא בא לך באמת, אבל אתה חייב ללכת לשם. תסתכל עליי, נכון? תקשיב לא, תסתכל עליי. ואתה חייב ללכת לשם, נכון? אתה עוזב הכל והולך לשם, רואים את התמונה, רואים את העיניים, אתה מבין? אני בן אדם שיש לי רגש, ממש רגש. אני מסתכל עליך, על העיניים שלך, ואני רואה מה שאתה... אתה לא צריך להגיד לי, אני רואה את זה בעיניים. אני רוצה לצאת כמו שאני. תסתכל אליי. שאלה קשה, אתה יכול לחשוב על זה, לא... טל, מושכי לי, בסעל אסאלי בוועת משמונה סעד. אסמע, ונק... בדי שבין אני מסכין, בדי שבין אני פעיר, מחתש למוסעדי. תראה, הסורה הזאת בתבין... הוא בסור פיק, נכון? אמן. הוא עושה לך צלום. רואים מה אתה בכלל, באמת. אולי אני אזרוק את הבגדים בכלל. אתה רוצה בלי חולצה? כן. וואלה, אתה מבסוט, יאללה, יאללה. אתה רואה? אתה רואה חולצה, נעשה לך בלי חולצה. כן, יותר יפה. עוד כיף. בדיוק, ומבט אליי. ושים בכיס, תקל עוד 5 דקות. זה פלישתי? כן, לא עשה. תסתכל עליי? אי, כן, כן. שם.